קיפייס של חברת הדור, התקנת מנעול עם ספק בנפרד. ראשית, נשתמש בשתי הגידים האלה למנעול החשמלי, הלבן שחור והסגול שחור. ניקח גיד ישיר מהמנעול, נחבר אותו לספק. עכשיו ניקח עוד גיד מהמנעול, נחבר אותו לאחד מהגידים של הרילי, הקוטביות לא משנה הגיד, נגיד לסגול שחור, ואת הגיד השני של הרילי, של הספק, נחבר אותו לספק. עכשיו נחבר את החשמל. קוד פתיחה הוא 777. הדלת